אנחנו נמצאים פה בירקה במרכז הכוון תעסוקתי לצעירים וצעירות דרוזים. הסרטון הזה נועד לפנות אליכם, הצעיר והצעירה הדרוזית, ולעודד כל ילד וילדה דרוזית, תלמדו אנגלית, תלמדו מתמטיקה, תלמדו מדעים. אני פונה גם להורים, לאבא והאימא, תלחצו על הילדים להשקיע בלימוד יסודי ובלימוד על תיכוני, ללמוד מדעים, אנגלית, מתמטיקה, פיזיקה, את המקצועות האלה, כדי שאחר כך אנחנו נוכל לעזור לשים אותם בעבודות טובות, לא סתם עבודות אלא טובות. המרכז ההכוון שנמצא במועצה פה בירקה הוא אחד משלושה מרכזי הכוון. אני קורא לכל דרוזי ודרוזי שצריכים עבודה לבוא ולהגיע. אנחנו פה יכולים להכווין, לתת לכם הכשרה מקצועית, לתת לכם שנת לימוד, לתת לכם כל מה שאתם צריכים בשביל לעבוד. מאוד מאוד חשוב לי שהדרוזים ובעיקר הנשים הדרוזיות תשתלבנה בשוק העבודה הישראלי. אז אנחנו מחכים לכם ואוהבים אתכם. תודה רבה.